שלום אנשים, כאן ניסים וזה ערוץ גיימינג חדש. בואו אני מעלה לכם קומנטרי ואני מדבר על כל מיני משחקים או כל מיני נושאים שתרשמו לי ואני פשוט אדבר עליהם בקומנטרי. אז כמו שאמרתי, אני ניסים, בן 13 עוד מעט, מטירת הכרמל. אז טוב, מה יש לי להגיד? המשחקים שיש לי בסטים הם בלק אופס 2, קונטר סטרייק וגלובל אופנסיב. באוריג'ין יש לי את הבטלפילד 3 ואני אקבל את הבטלפילד 4 בטא. אז אלה המשחקים בינתיים שאני אצלם לכם, ואם תרצו שאני אצלם עוד איזה משחק או משהו, או אם תרצו אני אשחק מיינקראפט או כל מיני משחקים, אתם יודעים, אז תרשמו לי פשוט. ויש לי גם מיינקראפט מקורי אם אתם רוצים לדעת. אז דבר ראשון, קרדיטים. קרדיט ל-IGN על הגיימפליי, קרדיט זהו בעצם, לכל הקרדיטים שיש. ואולי יהיה איתי מישהו בערוץ, קוראים לו ישי. רוב הסיכויים שהוא יהיה איתי. אז כן, עכשיו אני איתה בסקייפ, אתם לא שומעים. לישי יש את הבטלפילד 3, שהוא לא עולה על האיכות הכי גבוהה, אבל בסדר. אבל בקרוב הוא יקנה מחשב חדש. הוא גם יוכל לצלם איתכם באיזה משחקים שתרצו, אני חושב. לפי מה שהוא אמר, הוא יקנה מחשב טוב. אז זה היה קומנטרי, היכרות רגע, אני אגיד לכם מה הולך להיות בערוץ. בערוץ הולך להיות, אמרתי בעצם, קומנטרי. מה עוד הולך להיות בערוץ? קומנטרי אמרנו, אולי אם תרצו אני אעשה סדרות מיינקראפט. אם תרצו איזה משחקים אני אשחק או אעשה סדרות כלשהן. אז רק תרשמו בקומנט. Out of the doorway at midnight, we got the moonshine street light. We step into another night, illuminated cause we feel right. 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 Moonshine street light. Step into another night, illuminated cause we